טבלה מעניינת, שאומנם עשינו אותה באנגלית, משום מה דברי אנגלית הרבה יותר מתעניינים בנושא הזה, בנושא חשוב שהוא כבר מדעית, ומה שאתם רואים פה פעם אחת מופיע בתורה, לא יהיה שלום, וכתוב ממש ישמעאל, תראים את המם של שלום, כמו לא יהיה בין ישראל בכחול למטה, יש לכם ישראל, באותו מקום. וזה הבין את פרקד הרבליעזר המפורסם, ששואל מדוע נקרא שמו ישמעאל בלשון עתיד, בגלל שהעתיד לבוא, כן? ידוע, יכול להיות. השאלה היא, אלו המלאך אמר להגר, תקראי לו ישמעאל בגלל ששמע השם לכל... ענר, השאלה, אבל בכל זאת, נו, אז צריך לקרוא לו שמעאל, ולא בלשון עתיד, אז פורסם, ממשיך ואומר, להיות בקדוש ברוך הוא ראה את העתיד כמובן, שבעתיד בני ישראל, בני ישמעאל באחרית הימים, יעשו לבני ישראל כל כך הרבה צרות, כן, שישמע כל צעקתם, משום לישראל, כן, זה מה שאומר, בגלל שישמע צעקתם של ישראל מהצרות הנוראות שיעשו להם באחרית הימים, ישמעאל, לכן ישמעאל בלשון עתיד, לא יאומן. מורים בפירוש, המטרה של ישמעאל להחזיר ישראל בתשובה, כן, להביא אותם לקיר שיש הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יכול לעזור להם, זה מה שכתוב שם, כן, שיבואו עליהם באמת הישמעאלים, רואים, החמאס, כולל זה ישמעאלים, בעצם זה, בעצם האיסלאם, כן, האמונה שלהם באיסלאם, וזה מה שהם עושים, להשמיע את ישראל, ושטוענים שישראל הם נגד המשיח שלכם, מונע את המשיח שלהם לבוא, ורוצים שהאיסלאם הוא שישלוט בעולם. נו, זה מלחמה, מלחמה דתית, לא מלחמה פוליטית כביכול, שיהיה אפשר לפתור אותה בפוליטיקה, הסכמים, שטויות ובלים, ורואים, כן, הנה, השמאלנים כל כך היו מאחרי זה, וראיתם גם אותה רסחו, בכל, כתוב פה, באדום, פעם אחת בתורה, לא יהיה שלום, למי עם ישמעאל, אתם רואים למעלה, את המם זה עם ישמעאל, עם מי? ישראל, כחול למטה ישראל, ישראל, ולמעלה ישמעאל, לא יהיה שלום, למה שיש לנו את איראן, אויב ישראל, שמאמינים שישראל הם שטן, מפריע למשיח שלהם, שצריכים את החמאס, אתם רואים בכחול לרסוח ולהרוג, כן? גם שמאלנים, וכולם רוצחים, כן, פלישתים, וזה המלאק, זה עם שעושה ללוק את ישראל ככלב, כן? זה להם, כל אלה, כמלה, איראן, חמאס, בטח, כל אלה שעושים להשמיד את ישראל, רואים שחמאס, והסם, דרך אגב, זה המלאך של המלאך של המלאק, סם כל ואדום, שעושה לסם עצני כל בעולם, זה הקשר של הסם לשמאל, גם השמאלנים עושים, לא עושים שבת, לא עושים השם, לא עושים תורה, קדושה, כל הזה מקביל, לא יהיה שלום, כל, עם הפלישתים, עם, כמובן, חמאס, איראן, כל אלה, כן, מה שאת, תשובה תעזור, קוקו מנדקות, אם תשמעו את המצוות של התורה שכתוב למטה, שמצוות השם. כל הפילי פלאים שמופיע פה, הפיילו, האשף כמובן, המלאק והמלאך שהוא כנגד זה, והפסוקים הקשים, כל מה שכתוב פה, שלעתיד לבוא, שכשבור אותנו את הארץ, אז נגרש לאויבים שלהם, שיהיו לנו, לצערנו, קוצים וזהו. כמו שכתוב הפסוק, אבל זה רק אם לשמור את הארץ, כן, אחרי כן, יש יושבי הארץ, כן, שמפניכם, שהם יסכנו אותנו, זה רואים היום, אבל אי אפשר לעשות שום דבר, לגרש אותם, אוי ואבוי, אדון ביידן יצעק, כולם יסכנו נגד, אבל כשנזכה, אם ירצה, שנעשות לשמור את המצוות, את חוקותיו תשמורו, אז באמת נצליח גם לגרש אותם, במובן, כשברוך הוא אומר שיהיה ככה, הוא יעזור לנו, אבל כשיעזור לנו צריך כמובן לשמור תורה ומצוות. מעניין שהפסוק למטה לא תגרם לו, ואי בישור מלך, ואת הספר רק שבטי ישראל, כלומר,
הכוח של ישראל זה האחדות באחרית הימים, זה מה שמופיע פה, ולא רק האחדות הזאת, בשעון מלך, להתאסף ראש העם שיהיו ביחד. כן, אז הקדוש ברוך הוא ייתן את אויבי ישראל בידינו, אבל המציאות עכשיו, יש לנו אויבי ישראל, איראן, כן, היא מאחרי הכל, היא דוחפת את הכל, את חמאס, את הכל, וזהו, לצערנו רואים, יש לנו אפשרות אחרת, כן. כתוב גם שהמלאק הוא גורם שלא ניגאל, כן, אנחנו, כל הפרטים אמרים שאנחנו בזכות גאולה, ממש בתקופה של גאולה, אבל מה נעשה? זה המסיעות, זה פרקי דרבליעזר, ממש אני חוזר על זה בגלל שזה לא יאומן, בפירוש כתוב שישמעאל נקרא בלשון עתיד על הצרות הנוראות שעושה והכל מתקיים, זעקות, צעקות נוראות, כמובן על המצב, כן, כמובן טבלה חשובה משמעותית מאוד לימים האלה.